לא ישר אוכל וסאבי, יאללה. הנה, זה וסאבי. זהו, זה הווסאבי. תכירו את זה בסוף. זה וסאבי אחרי נפילה גדולה. יאללה. או... קולה? שום קולה. כן, באמת יצאו לו העיניים. וואי, זה היה טוב. אני לוקח את זה לבסיס להתעורר במקום קפה על הבוקר. הכי טוב. תאמינו לי, הכי טוב. אני דרקון. תגיד משהו. לבסוף כזה. מקולה. לבסוף, כי אני מעלה את זה לפייסבוק. מה אתה רוצה לומר? וואזאפ! חוץ מזה. לא יודע, אני אוהב את עולה. לא שמעתי? אני אוהב את עולה. ייי! עוד משהו. עוד משהו? מה את רוצה ממני? נאום, שיר, מה? דברי איתי. שיר. וסאבי זה דבר נורא נחמד, אבל אל תאכלו אותו ביד. הנה, זה מה שטחנו היום. סושי, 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 סושי. למה לא צילמת בירה? בירה, לא, זה קוקה קולה. קוקה קולה. תגיד מילים אחרונות ללהתראות. להתראות. ביי. ביי ביי.